אוקיי. היי לכולם, היי לחברי הפורום, מה שלומכם? אז ככה, כמו שאמרנו לפני המיטאפ, אני רוצה שתכירו את המאמן, את המנטלית שלנו, מוריה, אני מדבר עליה כבר הרבה, ושמנו לינקים לאתר שלה ולכתבה שלה בנושא של קוראים. אז מוריה, מה בעצם מצפה לנו במיטאפ ב-14 באפריל? נדבר על הפן המנטלי של ההצלחה. מה זה בעצם אומר? ואיך אנחנו יכולים לייצר אותה באופן עקבי, שזה נראה לי מה שהכי חשוב בסופו של דבר, כי גם כאן פחד מאיתנו מצליח בכל מיני אפשרים. ואם אנחנו רוצים לייצר את זה באופן עקבי, אז להבין שמאחורי ההצלחה של אנשים הכי מצליחים בעולם, לא משנה באיזה הקשרים, באיזה שקומים, יש את הפן המנטלי שבעצם מנהל את זה. הפן המנטלי, אוקיי. זאת אומרת שאם אני ביבר, עכשיו אני רוצה, אם אני ביבר ואני כבר די להוס ונמאס לי כבר מלחצור וכל זה בעץ, או שהיה לי איזה כמה פליפים לא טובים, או נכנסתי לכמה עסקאות לא כושלות, או שאני לא מצליח למצוא את הדיל באנדר מרקט ואליו, מה שנקרא, ואני חושב אולי זה קצת לא בשבילי, ואולי אני לא יודע כמו אחרים, מה אז? מה אז? אז הייתי אומר שזה מה שקורה לרוב האנשים כמעט בכל תחום. הם מנסים משהו, ואתה יודע מה, אם הוא עושה כבר כמה עסקאות, הייתי אומרת שכל הכבוד לו, כי הרבה אנשים נעצרים הרבה הרבה קודם. הם לא מתחילים, לא עושים אפילו את הצעד הראשון, ואם עושים את הצעד הראשון, אז השלב הבא יהיה בדיוק מה שאתה מדבר עליו, הכישלונות או המכשולים בדרך, וזה מה שבעצם ימנע בהם להמשיך. והפן המנטלי של ההצלחה בדיוק מדבר על הדבר הזה של איך אנחנו אף על פי ולמרות הקשיים ולמרות הבעיות ולמרות כל הדברים שעוצרים אותנו לאורך הדרך, מה יהיה הדבר שיגרום לנו להמשיך ובכל זאת להתמיד ולהצליח ולהגיע בעצם ליעד שלמה אנחנו רוצים להגיע. אז אני חושבת שזה יכול להיות... אוקיי, זה מה שאנחנו בעצם הולכים לדבר עליו. נכון. זה מה שאנחנו בעצם הולכים לדבר עליו. איך אני מגיע ליעד שלי של המטרה? ואני יכול גם ליישם את זה על דברים אחרים למעשה. בהחלט. כשאני מדברת על... כשאנחנו מדברים בכלל על הפן המנטלי של הצלחה, זה בעצם מתכון או איזושהי אסטרטגיה. כי בסופו של דבר, אם אני רוצה... אני אקח את זה לעולם הקולינריה, לעולם שכולנו... כל אחד מאיתנו מתחבר אליו, כולנו אוכלים, אוקיי? ואם יש איזשהו משהו שאנחנו אוהבים לאכול, או יש מתכון, ואנחנו נקרא לו מתכון מנצח, אז גם להצלחה יש מתכון מנצח. ו... אם אני רוצה לצורך העניין עוגת שוקולד, יש לה מרכיבים. אם אני אשתמש בהם, אני כל פעם מחדש, ואם זה יהיה לפי הסדר ולפי המתכון, ואני אדע איך להפות את זה בדיוק לפי הטמפרטורה הנכונה, ואני אכין את כל מה שצריך, יצא לי עוגת שוקולד כל פעם מחדש. אם אני אוציא את אחד המרכיבים או שאני אוסיף משהו אחר, זה כבר לא יהיה אותו דבר, זה יהיה משהו שונה. אז המטרה היא בעצם לקבל את המרכיבים, לקבל את מה שמייצר לנו את אותם התוצאות, ובצורה עקבית וכל פעם מחדש, כמובן, כמו שכבר אמרתי. אוקיי, מעולה. יש לך ככה איזה טיפ, איזה משהו קונקרטי בשביל החברים, ככה לקראת המיטאפ? כן, להגיע. מה? הטיפ. להגיע, זה נכון. להגיע. יש את אלה שכבר זה קורה, אתה יודע, את אלה שאומרים, בא לי להיות שם, או קונים כרטיס, ומאיזושהי סיבה, אתה יודע, תמיד יש איזשהו משהו, ואני קוראת לזה אחלה תירוץ, אבל במבחן התוצאה זה פשוט להגיע, כי זה הולך להיות, ראיתי שהולכים להיות אנשים סופר מרתקים, גם אתה הולך להיות שם ולדבר. אני הולכת להביא את מה שלי, את המקסיום שאני יכולה לדחוס בתוך ה-20 דקות שהקצבתם לי, והולך להיות מעניין ומרתק, וכן, אני מדברת באותו קצב שאני מדברת עכשיו, אז... אז נשים את המחברות בצד ויותר להקשיב, מה שנקרא. לא, בהחלט להשתמש במחברות, אני מאוד מאמינה בלקחת ולכתוב וכל דבר שאני נותנת. תראה, אני, התפקיד שלי לתת, התפקיד שלכם הוא לקחת, ותשים לב שאני אומרת לקחת ולא לקבל, כי הלקחת הוא אקטיבי, הלקבל זה משהו מאוד פסיבי. אז לקחת, אקטיביים, לכתוב, להשתמש בכל הידע שאני ואחרים נותנים, כי יש שם המון ידע וכלים, ולהשתמש בזה, בסופו של דבר. לקחת וליישם, כי בסופו של דבר, זה מה שעושה את ההבדל. לקחת, ליישם, ומאוד התחברתי למאמר שלך לגבי פורים של ביונסה, שזה לעטות את המסכה. וזה את האלטר... נכון, זה ממש מדליק להלאה, זה ממש נכון. זה נכון. זה משנה, זה מנחס לך אופי חדש, וויברציות חדשות,
אנרגיות, אפילו אתה מזמן לעצמך דברים שברגיל אתה לא מזמן לעצמך. זה להתחבר לדמות, לגמרי, זה להתחבר לדמות, זה לא משנה אם זה פיקציה לחלוטין, או דמות שאנחנו מתחברים אליה, תקרא לזה אבטאר, אדם שאנחנו יכולים לחשוב עליו כעל מנטור שלנו, ולראות, עושים את המון בעולם ה-NLP, קוראים לזה מודלינג, אז להשתמש בזה מודל שמבחינתנו הוא השראה, לשאול את עצמנו, או באמת ממש ללכת בפוטסטפס שלו, בעקבות שלו, מה הוא עושה, איך הוא עושה, ובעצם לגדול, לגדול מתוך הידע הזה וממה שאנחנו יודעים על האדם הזה. מדהים, סבבה. אז אנחנו ניפגש ב-14 אפריל, ואני אביא איתי גם בהחלט את המחברת לרשום. יש גם דברים שצריכים לאמץ, לא רק בתחום הנדל"ן, גם בתחומים אחרים בחיים, כמו כולנו. תודה רבה על הזמן שהקדשת, תודה רבה. באהבה גדולה, נתראה עוד מעט. תודה, ביי. ביי. ביי ביי.